בשיחתנו ביום שישי הבהרתי לראש הממשלה שאינני מציב בשום פנים ואופן אולטימטום, וקיבלתי בהערכה את אמירתו שהוא רואה בי מועמד ראוי לתפקיד שר הביטחון. אבל בפועל החליט אמש נתניהו, מסיבותיו שלו, ליטול את התפקיד לעצמו. בנאומו הבטיח ראש הממשלה לציבור הישראלי לשנות נתיב, להוביל למהפך בביטחון, לשנות נתיב של 10 שנים לכיוון של עוצמה. אם ראש הממשלה רציני בכוונותיו, ואני רוצה להאמין למילים שלו אמש, הרי שאני אומר כאן לראש הממשלה, אנחנו מסירים ברגע זה את כל דרישותינו הפוליטיות ונתייצב לסייע לך במשימה אדירה זו, שישראל תחזור לנצח. אני מניח שאני אשלם מחיר פוליטי מסוים בשעות הקרובות, בימים הקרובים. לא נורא, נתגבר. You win some, you lose some. עדיף שראש הממשלה ינצח אותי בקרב פוליטי מאשר שאני ינצח את מדינת ישראל.